סופר אותם יפה, מגלה אותם. מגלה אותם מצוין עכשיו. אל תעצור עכשיו, אל תעצור. תן לו, תן לו, תראו שלא ניסור. כמה זמן עבר ששם... אל תדאג. מספיק. זה בסדר. זה... זה מסף, אבל... לא יודע, נאזן אותו טיפה. היי וואלה! היי וואלה! רגע, תביא את הכלי ותזרוק משם את הזה. זה סרטון שנדגים אותו בסוף המצגת. מה אני עושה?